זה הזמן להשחיר קצת את האווירה. שבאים מאתיופיה מביאים איתם מסורת מופלאה ועתיקה אבנים העובדים אחרי תלאות הדרך מגלים לאט לאט את הארץ הרחוקה הם שנים חלמו עליה ועכשיו זו המציאות שאומרים להם לטבול לשטוף את התמימות ואני ביניהם ראיתי איזה אור ומי ידע עם אברהם לא היה שחור אחים כאור במרכז קליטה בטבריה מנסים לקלוט ולהיקלט וזה לא קל מצל המדורה מעבר להרי החושך אל החוב המקומי הדיגיטלי המבולבל הם שנים חלמו על בית ועכשיו זו המציאות גם בבית זה קורה נמשך את הגלות ראיתי איזה אור ובידיים אברהם לא היה שחור בצד הדרך מוליכים את אלבונם ברגל אל העיר הם עומדים מול הבניין הם עומדים מול לב של אבן מחכים שתיפתח הדלת מבפנים הם היו נאמנים הם חיכו לה לבשורה ועכשיו מה שנשאר זו עבודה שחורה ראיתי איזה אור ומי ידע עם אברהם לא היה שחור